יש פה גברים נשואים בקהל? אז זה קטע מדהים, אחי. תמיד ששואל את השאלה הזאת, תמיד איזה גבר מרים את היד, כאילו צועק, הצילו! הצילו! אין מה לעשות, אחי, אין. כשמתחתנים, אתה כבר לא קיים. אתה נעלם. שמת את הבת, זה כמו שר הטבעות. אתה כבר לא קיים. בגלל זה תמיד כשחבר שלי מתחתן, כל החבר'ה מדברים עליו כאילו מישהו מת. איזה בחור טוב הוא היה. כל כך אהב לעזור, אף פעם לא עושה משהו לאף אחד. כי אתן מוכנות לספוג הכל לפני הנישואין, הכל כל ריב, רק כשתגיעו לחתונה, לתפוס חתונה, חתונה להתחתן. אבל אחרי שמביאים את הילד, כל מאזן הכוחות משתנה. כי בסך הכל, כל אישה מודעת לכוח של הילד, פתאום יש לך רק מה להפסיד. כי אם חס וחלילה תתגרשו, מישהו אחר ייקח את הילד, יגדל את הילדים, אז אתה סופג הכל, אתה בא לה בהתחלה בפוזה, ממי, תוריד את הפח. אתה מוריד את הפח. לא, ממי, את תוריד את הפח. אתה מוריד את הפח, הילד מסתכל עליך, אתה מסתכל עליו, הוא מסתכל עליך, אבא, מה קורה? מה קורה? אם לא אתה, לא היינו מגיעים למצב הזה. כמו איזה סמרטוט, אתה מוצא עצמך, לוקח את הפח, יורד לפחי הזבל, אפילו החתול מסתכל עליך, עוד פעם תקע אותך. אין, גם ההורים של היום הם בכיינים, אתה יודע, פעם הורי האלה שלו היה בא אליו, אבא, אבא, נתן לו חיבוק, היום, אבא, אבא, לך! נכון, גם אתם, קשה לכם, קשה לכל ההורים החדשים, הילדים. אתה מוצא את זה חכם בלילה, מנסה להרדים אותו, כולך רמוס, מסכן, חסר אונים. אבל בגלל זה, לכל נשוי יש מטרה עליונה. לגרום לך גם לעשות את אותה טעות. לפני כמה זמן הלכנו כל החברים בגינה, פתאום אנחנו רואים איזה חבר שלנו שהתחתן לא מזמן, זרקנו! היי, מה העניינים, אחי? מה קורה? בואנה, ממתי זה? 4.5 חודשים. וואו, בן או בת? בן. איזה חמוד. נו, איך זה, כיף? חבל לכם על הזמן. נא, אבל עד שלא יהיה לכם באמת, לא תדעו מה זה. תאמינו לו, אל תבזבזו את הזמן שלכם, אה? תעשו כמה שיותר ילדים ומהר, אה? טוב, מאמי, קבענו עם אלה והילדים בג'ימבורי. טוב, אחי. יאללה, ביי, שיהיה מבוק. והוא נפרד ממך. אבל עדיין, יש אנשים שיש להם מצפון, שרוצים לגרום לך אולי להינצל. אז שהוא הלך, הוא עשה את המעשה הבא. שון, אל תתרחק. רגע, שאני אבין, טוביס, אשתך נשארה לבד באוסטרליה ואתה באת לפה לבד עם הילדים? הייתה צריכה להחליף את אחותה באיזו תערוכה שהיא פותחת במלבורן. השפיט אותי פה עם הילדים. ממש תצטרף אליי עוד שבוע. דין, תעשה לי טוב, הלך תביא את שון. מי היה מאמין? טוביס עם 3 ילדים. חזון אחרית הימים. איזה מתוקים הם, איך אמרת שקוראים להם? זה משנה, הרסו לי את החיים, הרסו שלדים קטנים. זה שבגלות בסדר, זה היה לו גזים עד לחצי שנה, אבל שני אלה, עד גיל שנה וחצי, גזים וגזים וגזים וגזים. גזים? כבר שקלתי לקרוא להם, פס וגז. תפסיק להתבכיין כבר, אתה לא זוכר, בכית לנו שהיית קם כל בוקר ליד כוסית אחרת? אני בכה, אני הייתי מאושר. בכית, טוביס, בכית. כן, אמרת שעבדה לך כל תקווה להתאהב ושבחיים לא תתחתן. בוא אתכם, חתונה זה חרטה ברטה, מי שהמציא זה דפק מיליארדי זוגות. אבא, בואו נראה שתשחק איתנו גם. שון, אם אתה רוצה גלידה, לך תשחק עם דין. בת. לא בת! לא בת! לך פליי וויד דין! סבבה, תראו מה נהיה ממני. אך אלוהים, איפה אתה אלוהים? יש למישהו מתם חברה? אף אחד. טוב מאוד, תמשכו. כמה שיותר, תמשכו. וגם אם היא שמה לכם את הבת, שלא תעיזו בטעות להביא ילדים. תמשכו! פאץ'! חולים על המשחק הזה. בטוחה שאלה החתולים שטוביס ביקש. כן, כפר על... כפר על טוביס? אני מבסוטית ממנו, הוא היה חסר לי. ממתי את אוהבת את טוביס? משהו התחתן, לדי, משהו התחתן. אתה חושב שאני לא יודעת את כל הסיפורים, הבחורות, החגיגות? אם עולה לכמו הוא התחתן, זה סימן לך ולנאור ולכולם. תאמין לי, טוב מאוד שהוא חזר. אמרתי לעבור לאוסטרליה. אבא שלך שם מתעסק בנדלן. כוסעמק הנדלן, כוסעמק אוסטרליה. די, טוביס, אני לא יכולה לראות אותך בתלונן ככה, זה לא אתה. 6 שנים אני מחכה לחזור לשפוך לכם את הלב ואת אומרת לי שאני לא אני? אז מי אני? מי? די, אתה רוצה שהוא יתעורר? מה אתה עושה? אמרת שהוא יתעורר, לא? אמרתי שהוא יכול להתעורר. את רואה, בגלל איך הוא יתעורר עכשיו? מה אתה רוצה ממני? מישהו יודע להגיד בחרה על זה? כן.
נשבע לכם. לפעמים אני מסתכל, ראו שם למטה, אני מרגיש שהוא מסתכל עליי בחזרה ואומר לי עם הפה הקטן שלו, תסתכל מה נהיה ממך, יא רמוס! שון, שון אנטי! סטפ אווי פרום דה ריבר? מה אתה אומר? אולי נביא לו את דנה. מי זאת דנה? מסאג'יסטית אלופה. גם בחורה מאוד מאוד יפה. האמת הוא בזכרונות רעיון לא רע, היא יכולה להרגיע אותך. הוא עושה גם הרפאיה? מה זה הרפאיה? איך אמרנו בין ילדים לעולם? החסידה מביאה אותם. אז הרפאיה זה שאתה רוצה לשחרר את החסידה לבד. מה קרה? למה עצר? הופעה של יובל המבולבל. אה יופי, זה מחר. מה לך וליובל המבולבל? נאור ביקש שנחפש משהו לילדים של טוביס. הלו, קסטל? שלום, זאת אמא של נאור. איזה נאור? זה שאתה לוקח ממנו 10% עמלה כבר 12 שנים. תירגע, לא באתי לביקורת. אני רוצה שתארגנו לי 5 כרטיסים לתיאטרון גבעתיים של יובל מבולבל. כן, מחר. ביי. אי אפשר להשיג כרטיסים, הילדים חולים על זה. נראה לי זה שטויות ילדים גדלים היום. איפה התקופה של בולבול הקבולבול? זה היה מבולבל אמיתי. נטיח אותך. יובל מבולבל זה לא איזה סתם בן אדם שלא יודע לחצות את הכביש. הוא עושה כסף מהבלבול שלו. כמה זה כסף? ערימות. תאמין לי, אתה לא יודע כמה פעמים אמרתי לנאור, תעזוב את הסטנדאפ, לך לעולם הילדים. כל הזמן מייצרים אותם. הם לא בררנים, כל הזמן מתחלפים. לכו למחשב של דוד נאור, תעשו את מה שאתם אוהבים לעשות, כן? טוביס מותק, יש בעיה עם המחשב. מה הבעיה? אמרת לי שיש מחשב, איך אתה עושה לי את זה? אני אשים להם איזה סרט, מה אתה עושה? איזה סרט? הם לא יראו עכשיו סרט. אבא, שמעתי נכון, אין מחשב? יש, יש, כבר מסדרים. אני אחבר להם את הלפטופ. עומרי, תודה רבה. הנה, אין בעיה, יש מחשב. אתה יודע, טוביס, נראה לי שאתה מאוד תתחבר לספר לילדים שאני כותבת עכשיו. את כותבת ספר לילדים? מה לך ולילדים? אתה זלזל במיקה, היא סגרה חוזה מדהים בהוצאת ספרים יוקרתי. כשהיא אומרת את זה עכשיו, נראה לי שאתה באמת אוהב את זה. נו, מה? טוב, אז אתה יודע, זה מהספרים האלה שבכל עמוד יש ציור ושתי שורות, וקוראים לספר צידו השני של הסיפור, או באנגלית, The Other Side of the Story. בקיצור, זה סיפור על סנייק קטן שחוזר הביתה, והוא רואה את ההורים שלו, אורזים את כל הבגדים במזוודות, והוא לא מבין מה קורה, אז הוא שואל אותם לאן. ואז אומרים לו שהם נוסעים לדודה ליום אחד ושהם יחזרו מחר, אבל הוא לא מוכן לוותר להם, והוא צועק להם ורודף אחריהם ביער, וקורא להם, "Mommy, Daddy, please don't leave me." ואז הוא ממשיך לדוף אחריהם, והוא רואה ביער מלא מלא גורים של חיות בוכים, ואז הוא פתאום מגלה שהם עזבו אותו כי הם עולים לתיבת נוח. זוגות, זוגות. זה ספר שמספר את צידו השני של סיפור תיבת נוח על הילדים שנשארו מאחור. חזק, אה? תהי לי תיבה כזאת, ועכשיו אני עולה, ולא זוגות, זוגות, רק זכרים, בלי נקבות. אה, כן? מי ייקח אותנו? המבול! חייב לומר לך, מיקה, שהתגובות על סיפור שלך פשוט מדהימות. סיפור גאוני. תודה. איך חשבת על הרעיון הזה? לספר את תיבת נוח דרך עיניהם של הילדים שנעזבו? לא יודעת, אני ראיתי תמונה של תיבת נוח באיזה ספר, ואני רואה את כל החיות עולות לתיבה, זוג נמרים, זוג צבים, זוג פילים. פתאום אמרתי לעצמי, רגע, איפה הילדים? אין, יש לך את זה, אין? ידעתי את זה מהרגע שנכנסת לפה, את פשוט מלאה בתשוקה לחיים. טוב, נו, תלוי באיזה יום. תגידי, זה תהיה חוצפה מצידי להזמין סופרת ילדים מצליחה כמוך לארוחת ערב? ברור, מה, צריך להרים כוסית, לא? אני חייב להראות לך את הכריכה. חשבון? מי הביא חיתולים חדשים לתינוק של טוביס? תודה, מוטי, כבר ישן. תראו מה הבאתי לשון ודין הקטנים. Thank you. כפרה על האנגלית שלך. חמודים, מתי אשתך מגיע? בקרוב, בקרוב. וייסמן, מה קורה עם המסאז'? עוד שעתיים אתה הולך לשכוח את כל הצרות שלך, תאמין לי. איזה צרות? מה צרות? אתה צריך להיות מאושר. זאתי, איך תמיד הוא מתעורר כשהיא מתקשרת. היי, בייבי. היי, מותק. הכל בסדר שם? כן. כן, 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 כן. הוא התעורר? לא, לא, הוא התעורר הרגע. וייסמן, נרדים אותו. מה, אתה לא מאכיל אותו? מה? לא, לא, אני לא יכול עכשיו. תאכיל אותו מיד. בסדר, אני אעשה את זה עכשיו, בסדר, בסדר. תן לי את שון ודין. לא, שון ודין רואים טלוויזיה, אני לא יכול לתת לך אותם עכשיו, זה ירוס את הרצף. איזה רצף? הרצף של השקט. תן לי את שון. בסדר, קחי. שון, מאמי. היי, מאמי. אוקיי, מה שאתם הולכים לראות עכשיו לא יוצא מהפה שלכם לעולם. מה הולכים לראות? אל תלחיץ. יש קטע כזה באוסטרליה, אבות שמניקים את הילדים שלהם. הנה, הנה ציצי של אבא. הנה ציצי של אבא.
Sean, what is Dad doing? He's breastfeeding Tammy. Put the phone closer. I want to hear the noise. Thanks, honey. Bring me Daddy. כן. אני אוהבת אותך. ואני אוהב אותך. ביי. ביי. אוהב אותך, נורא. מה נהיה מהטוביס הזה, אה? כזה רמוס? ככה זה כל ההורים הצעירים, דור אחר, הם לא יודעים לקחת אחריות. אבסודית מעצמך, מיקה. אני לא יודעת, כל כך כל כך מהר, קודם הסיפור של תיבת נוח, ועכשיו גם המול הזה הוא כזה חתיך. תיזהרי ממולי, מיקה, הם תמיד דופקים את הסופרים. לא, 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 המול הזה, הוא קלט אותי, ואני הרגשתי זה איך שנכנסתי לשם. גם הצלחתי לו לעשות סדרה כזאת של צידו השני של הסיפור, כל מיני סיפורים ואירועים היסטוריים מזווית אחרת. דני. כן. אלי. זה משרד כרטיסים של נאו. נכנסתי אותך פעם להופעה של מיומנה. אה, כן, כן. מה העניינים? לא עשיתי אותך בלי המודעות מאחורה. עשה לי טובה. תן את זה לנאור או לאימא שלו. מה זה? 5 כרטיסים להופעה של יובל המבולבל. לא יאומן מה האימא שלו הזאת גורמת לי לעשות. אני צריך לריב עם המשרד כרטיסים המתחרה בשבילה. מה אתה אומר? כזה מצליח, היובל המבולבל הזה? תן לנו אומן אחד כזה, אנחנו פורשים לגמלאות. אלא, זה מישהו מתחרה, מישהו שמאיים עליו שם? בארץ לא, אבל בעזה יש איזה ליצן שגנב ממנו את הרעיון. בעזה? כן, הוא קורא לעצמו אבו אמר אחמר. אבו אמר אחמר? אבל אין על ההצלחה של יובל המבולבל. כל הופעה שלו שולחים איזה 1,000 ילד הביתה. אם מישהו היה חכם, היה מזמין הופעות באולמות הקטנים, הצמודים לאולם שלו, רק מהשאריות היה אפשר לעשות ים בכסף. מה אתה אומר? כן. למה אתה שואל, דדי? סתם. כפרה על הבולבול שלו. הוא באמת חיל בין הרבה. יש לו מגמה בתחת הילד, זה תחת וולקני. אתה מוכן? כן. מה אתם הולכים? עזוב, אני אקח אותו למסאז'. אני גם פה. אתה לא בא לשום מקום, אתה נשאר פה לעזור עם הילדים. זה בסדר, טוביס, אני אסתדר איתם. כן, שמענו, שמענו. חכו שנייה. היי, מותק. לא, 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 הם משחקים. כן, כן. מותק הם על המחשב. הוא בוכה, אני כבר חוזר אלייך. מה זה, מה אתה עושה? תקשיב, אם היא מתקשרת, אתה מצמיד את הטפ השחור הזה לשפורפרת, נותן לחיצה על הפליי. היי, מותק. עוצר. מחכה 2 משפטים שלה, ואז לוחץ שוב. לא, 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 הם משחקים. מחכה 2 משפטים, לוחץ. כן, כן. לוחץ שוב. מותק הם על המחשב. פה התבקש לדבר איתם. וכאן נכנס לפעולה, הטפ הכסוף. וייסמן, אתה לוחץ פה על הפליי. ואז אתה לוחץ על הזה. הוא בוכה, אני כבר חוזר אליי. תזכרו. 4 משפטים ראשונים טפ שחור, משפט 5 טפ כסוף, מחכים 2 שניות, טפ שחור. בוא נתחפנת לגמרי. כן? כן, אז בוא נראה אתכם. בוא נראה, תתחתנו. למה לא? זה כיף. זה ילדים. זה כיף. תתחתנו. זה מנהג מטומטם, זה לשבור כוס שבחורה אומרת לך כן. די, טוביס, אתה מוציא להם את כל החשק לזוגיות. אתם הוצאתם לנו את החשק. אתם! שלום, תיאטרון גבעתיים? כן. היי, קיבלתם את הפקס ששלחתי לכם? איזה מהם? לגבי הזכרת העולם הקטן, זה של יד יובל המבולבל? כן, מה השם המופע שלך? שובו של בולבול הקבולבול. הקנול, what are we going to see mixed up יובל? Tomorrow, son, tomorrow. שים להם בינתיים את ה-DVD. אי אפשר, דדי לקח את זה. מה פתאום לקח את יובל המבולבל? זה אהב אותך, בוא נשים להם היו היה. מה זה היו היה? וואז וואז. וואי, נראה לי זאתי. כן? הלו, דורון? לא שרוני, זה נאור, מה העניינים? היי, נאור, מה נשמע? בסדר, מה, ככה שלחת אותו מאוסטרליה ולא באת? אני יודעת, לא הייתה לי ברירה. תגידו, שם? כן, האמת היא שהוא פה לידי. שנייה, אני אתן לך אותו. היי, מותק. שון ודין כבר ישנים? לא, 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 הם משחקים. אז זוכר להעניק איתו מי עוד שעה? כן, כן. טוב, תביא רגע את שון. מותק הם על המחשב. תן לי אותו. הוא בוכה, אני כבר חוזר אלייך.
מה, זה כיף. אבי, שזה מקצוע? Keep watching the Mosmos. We're leaving for a few days. A short visit at your aunt's. Great! So I'm going to pack for myself too. No, son. You're not coming with us. יו, זה כל כך מרגש. מדהים. ולחשוב שאני כתבתי את זה. I want to come with you. טוביס. טוביס, התינוק שלך התעורר, טוביס. טוביס, קומו, אתה כתינוק התעורר. אה, שם, תניק אותו עם הציצי. אני לא מניק אותו עם שום ציצי, עושה לי, טוביס, תתעורר. אנקל, נו, אני קאנט סליפ. אה, מותק, טוב, תיכנס לחדר, אני כבר מספר לך סיפור. טוב, מותק? צריך שיניים. He's lying. I tried to wake him up an hour ago, but he wouldn't wake up. יש לך 10 דקות להכין להם ארוחת בוקר. חצוף אחד. נאור הלך לישון, אז החלפתי אותו. באמת מזהה? האמת שתמיד רציתי ציצים כאלה. תראו, זאת הדוגמה הראשונה להטיפה של הספר. יפה, מייקה, יפה. ואתה מקבל את העותק הראשון, טוביס. אמרתי לך, מיקה, תכתבי ספר על גברים שעולים לטבע. זה סטארט-אפ. תקראי לזה ניצולי המבולבול. כבולבול, כבולבול. סתם, בדיחה פרטית שלי עם עצמי. מה, טוביס? אני רואה שאתה עדיין בכושר. אתה יודע מה הייתי עושה לכאלה בערבות אוסטרליה, חביבי. תעשו לי טובה לדבר על דברים כאלה, ידי. יאללה, מדר תרזה, שמענו לך אתמול עם המול. מה, יצאת אתמול עם המול? לא סתם יצא, גם גילתה שהוא לא נימול. מה זאת אומרת לא נימול? ההורים של הפריקים כאלה לא עשו לו ברית מילה. תראה איך היא פתאום זורמת. ככה זה שעושים מהסיפור שלך סרט. אם אתה עושים איזה סרט. אתה לא מבין, הוא ראה לי אתמול את הדוגמה, זה הולך להיות שלאגר היסטרי, זה יעוף באימיילים. תירגע, מותק, תירגע. היום אין לך מבחר הרבה יותר גדול בהופעה של יובל המבולבל. יובל ושום מבולבל. אני ערב הולך עם וייסמן לברקפסט. We already ate breakfast. It's not your breakfast, it's my breakfast. Keep playing. שלום ידי, אני בולבול כבולבול. אני מכתב על אסון את הכביש. אוטו ידרוס אותי, בלי שרגיש. כמה אמהות יפות. חבל שאני יוצא דופן. Is this the show him except Yuval? Is it the place? נאור, תכנסו רגע, אני עוד מעט באה. לאן את הולכת? יש לנו 5 כרטיסים ואנחנו 4. אולי מישהו רוצה כרטיס, אני כבר באה. אמא. מה? את לא הולכת למכור את זה או משהו. השתגעת? כנסו, כנסו, אני כבר באה. אם חסר כרטיס, אני הולך לראות את המשחק. חנן, הוא באמת. אם צריכים כרטיס, יש לי אחד מיותר. כן, תודה. 80 שקל. תודה. עשיתי משהו? לא, התחיל הרגע. שלום חמודים, נביתי לכם. סחתן עליך, כמה דברים. זה בא לי לפנק אותם. כמה עלה, אני אשלם. 80 שקל, תשלם לי מחר. שלום לכם, ילדים וילדות. תלמדתם, וככה עושים כסף. כל היום אני עושה שטויות. בונה דדי, אתה גאון, זה סולדאפ. אני אמרתי לך, או לא אמרתי לך שאני נכנסות להם בית ספר? תגיד, אתה חושב שזה היה נכון להשתמש במסך מההופעה של נאור? ברור, המסך הזה נותן תחושה של מופע מושקע. רק תדאג שנאור לא ייכנס לי כאן. אל תדאג, אף אחד שאנחנו לא רוצים שייכנס, לא ייכנס. הלו, אלי, בואי רגע עם הנשיקה. סליחה.
מייסנר, לא הגענו טיפה מוקדם? אמרת כשלא לא תופסים פה מקום טוב לבר, כל הסיפור גמור. קצת מקדימים, אחר כך נותנים. תהנו. בבקשה. אני חי! רמסת אותי, רמסת! נשוי, שלושה ילדים, אשתי באוסטרליה. בהצלחה. שלום, ילדים! שלום! אתם יודעים איך קוראים לי? בולבול, אתה בולבול! ואתם יודעים למה קוראים לי ככה? כי אתה כזה מבולבל! נכון! בולבול, תיזהר! והיא כזה מבולבל! דנה, תקשיבי טוב. תזמיני תכף ומיד את פקד חיל האוויר לתיאטרון גבעתיים למופע של בולבול כבולבול. כן, כן. דחוף. בלון גדול, בלון קטן, בלון אדום, בלון לבן. התינוק בוכה, אז אבא מתרוצץ ושם לו בפה מוצץ! וכשאותך אני מאוד מאוד אוהב. חכה שנייה, אני רק חייבת להגיד לך שאני לא עושה דברים כאלה בדרך כלל. אני נשבע לך שגם איתך אני מרגיש כאילו זאת הפעם הראשונה. בלון גדול, בלון קטן, רבע שעה כבר שרה לבלונים האלה. הבלונים האלה תפסו, אמא, הבלונים האלה תפסו. אנקל, לא, אני הייתי פי. אני אקח אותך, מותק, בוא. בסדר. Let's go, quickly. בלון לבן. טוב, דימו, תקפו השיר אותי, אתה שאני אבוא איתך? לא, אפילו אבא נותן לי לעשות את זה לבד. יחכה לך פה, מותק. לחתור את הכביש! אוי, אני לא חושב את הכביש של הכביש! אוף, אני כזה מבולבל! עכשיו אני רוצה להביא לכם כמה מתקים... אלי הראל, רד מיד מהבמה, אתה טייס בחיל האוויר! בלון אדום! בלון לבן! בלון אדום! בולבול, תיזהר! בלון לבן! בלון קטן! בלון אדום! אוי, הנה דדי! בלון לבן! מה עושה שם אתם בלעדי? דין? דין? סליחה. דין? דין? היי, די-ג'יי! עצור רגע, עצור רגע את המוזיקה! רק רציתי להגיד לכולכם שאני חי! תגידי, ראית את דין? לא, הוא לא איתך? לא, הוא לא חזר? לא. וואי. מה קרה? מאמי, דאדי. Hurry up. It's going to be your fault if we're late. I can't do it. I'm going back to him. No, you're not. You're coming with me. Thank you, Mama. Watch out! אין לי זמן להסביר, וזאת אשתי והילדים. מה? הם היו בחופשה בפרנציה, הם היו צריכים לחזור עוד יומיים, אני ממש מצטער. אל תגידי שגם אתה! עמיק, אני נשבע לך שמה שאני מרגיש לפייך זה אמיתי, זה לא סתם. כן, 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 בחרום הלילה אני יוצא לך את הספר שלי, חתיכת מולון עם משה כמוך.
אני מבין את הכעס, אבל תכנסי לארון. החוצפן, אה? אם לא בשביל לפחות בשביל הילדים, אני גם רק היה לי מזל שהמפתח היה בפנים. נו, גלסי, נו, אני אהיה איתם איזה חצי שאני אסתובב איתם באיזשהו מקום, אני אסמס לך, תצאי. אתה מתורגל בזה, אה, חרא קטן? נו, גלסי, בבקשה. רגע, רגע, מי זה? Couples only. I repeat, only pairs. Couples only. מה זאת אומרת, נעלם? מה זה נעלם? איפה הוא? לא יודע, ביקש לך את השירותים. אני נכנסתי לעולם השני כי שמעתי את הקול של דדי. מה דדי? מה, אתה בולבול? אתה בולבול. זה הילד שלי, מטורף, איך אתה עושה דבר כזה? איזה מין אבא אתה? הוא לא אבא, אתה אבא, טוביס. הוא גם אמר לי שאתה נותן לו לעשות את זה לבד, טוביס. בבית שלנו, לא בשירותים ציבוריים. אתה יודע כמה סוטים יש בעיר הזאת? היי, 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 תודה, היי, תודה, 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 תודה. איך שנגמרה ההופעה היה כזה מבול של ילדים, והוא ילד האחרון שחיכה לי. אני ממש מצטער, פשוט רק עכשיו נודע לי שזה ילד שההורים שלו מחפשים אותו. שון, תסתכל, קיבלנו חתימה מיובל מבולבל. די, מיקל, למותק, די, על הפסים לא בוכים. אני לא מבינה שזה קורה לי עוד פעם, ועוד עם אחד שלא נימול, אני מרגישה כמו איזה גויה מושפלת. בצדק. אתה תסתום, דדי, שמענו מה עשית אתמול. בולבול הקבולבול חתיכת אידיוט. תגידי, מיקה, ומה קורה עם הספר? יצרו איתי קשר מהחברה האמריקאית שעשתה תסקיץ על הסרט, הם רוצים להגיש את זה לאוסקר האמריקאי. נו, מהפה שלך לטבע של נוח. היי, שרוני מותק שלי, it's mommy. מה? לא, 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 הכל בסדר, אנחנו פה בפארק, אני בדיוק סיימתי להעניק את טומי, דין ושון כאן משחקים לידי. מה אני אגיד לך, שרוני? אני מרגיש שאני חי. מה מצב רוח הזה? מה, לא יודע, לא יודע. כל הקטע הזה של להיות בישראל, איכשהו, לא יודע, זה עושה לי כיף. אני לא יודע, אני מרגיש שאני חי, חי. מה קורה איתך, מתוקה? תגידי, מתי את חוזרת? אז זהו, שבסוף אני צריכה להישאר עוד 4 ימים. מה עוד 4 ימים? מה, אתה חוזרת מחר? אני יודעת שזה קשה. את לא יודעת כלום! אתה צועק עליי? אתה צועק עליי? תיזהר לצעוק. בסדר, לא צועק. טוב, ביי, עכשיו הצבעת אותי. טוב, ביי, ביי. דן, כל מה שקורה לכן, מגיע לכן, הכל מלמעלה. כמה שלא עושים בשכן, כמה שלא הולכים לקראתכן, אתן תסחטו לנו את הדם! מוכבית. נגן, נגן. ככה נגמר לי החלב. הפרק הנשוי, זה גם פרק שהיה קשה מאוד ללהק אותו, כי לא ידעתי, יש לי כמה חברים, בוא נגיד ככה, שהם נשואים טריים, ואני שומע כל הזמן בקרבת כל ההורים הצעירים החדשים, התלוננויות קשות מיותר על הורות ועל זוגיות עם ילדים. מה שאתם הולכים לראות עכשיו לא יוצא מהפה שלכם לעולם. מה הולכים לראות? אל תלחיץ. יש קטע כזה באוסטרליה, אבות שמניקים את הילדים שלהם. בסופו של דבר ליהקנו את ליאור אשכנזי, שהוא באמת אחד השחקנים הכי גדולים בארץ. שעשה עבודה מדהימה בפרק הזה. הוא עושה גם הרפאיה? אבא, מה זה הרפאיה? איך אמרנו בין ילדים לעולם? החסידה מביאה אותם. אז הרפאיה זה שאתה רוצה לשחרר את החסידה לבד. טיפוס כזה רמוס, שכל הזמן בוכה ומתבכן. אלוהים, איפה אתה אלוהים? זה פרק שאני מאמין שהוא ידבר להרבה מאוד זוגות נשואים, שבאמת עוברים את הקשיים האלה של היום יום עם הילדים. בפרק הזה משולב גם סרט אנימציה, שעשיתי בזמנו עם חברה שהייתה לי, שהייתה בוגרת בצלל. בסרט הגמר שלה, דיאדה סאב, היסטורי סרט שאני כתבתי אותו. את העלילה שלו והיא עשתה את האנימציה, סרט שזכה בפרסים, ואנחנו חשפנו אותו בפעם הראשונה בפרק של הנשוי.
מי שירצה יוכל להוריד את הסרט במלואו בינן העשר ולראות אותו במלואו, כי זה סרט מאוד מיוחד עם אנימציה יוצאת דופן שהיא עשתה. We have no choice. This is beyond us. This is what we were explicitly told. We have to leave. Oh, I'm quite aware of that. But he's only a child. How are we supposed to tell him? We are not going to tell him. We're just going to leave. There is no other way. Oh, I'm sorry. I just can't find the strength. How can you be so detached? This is how. Have a look. You see? We don't have any choice. Now hurry up, because time is running out. Mummy! Daddy! Oh my God. Is something the matter? Nothing's happened, son. There's some food for you on the table. I've already eaten. Look! I found four nuts. Good. Good son, just put them in the cupboard and go play in the woods. Mummy, how come you're packing? We're leaving for a few days. A short visit at your aunt's. Great! So I'm going to pack for myself too. No, son. You're not coming with us. You're staying here. But I don't want to stay here. I want to come with you. You can't come with us. You have to keep an eye on the house. Are you sure nothing's happened? Don't worry. We'll be back in a few days. Come along. Be a good boy. I wonder what's happened. Hurry up! It's going to be your fault if we're late! Couples only. I repeat. Only.